ברגע שהפסקנו להתעסק עם המדינה הפלסטינית והתעסקנו בטרור, גם הטרור השתכלל, גם אנחנו השתכללנו פתאום המון עבודה, גם בעזה, גם ברצועה, גם בגדה, וגם בחו"ל. ושכחנו מהעניין הפלסטיני. אז בשכם, איפה שזרקת האבן היה או חתול או מחבל. והיינו עוצרים, היו לילות שהיינו עוצרים מאות אנשים. היינו משתלטים על כפר, מרכזים את כל הגברים במרכז הכפר, בדרך כלל ליד המסגד או ליד בית ספר, בחצר בית הספר. והיינו עובדים בשתי שיטות, או שיטת המזהים, זאת אומרת מחבלים שהצקימו להודות, היינו שמים אותם בקרמלים שלנו, היו לנו וילונות כאלה עם מסכות, והיינו מושיבים את הקרמלים, ואנשי הכפר היו עוברים לאורך המכוניות, והם היו אומרים לנו, זה מחבל שהתאמן במחנה אל-המה בסוריה, זה מחבל שחזר מירדן. לא כולם שיתפו פעולה, אבל בדרך כלל היינו יוצאים עם שלל לא קטן מהפעילות הזו.